השם, נתחיל, בעזרת השם, נתחיל את השיעור בסיפור, נתחיל את השיעור בסיפור שמובא בספר שמואל ב', פרק כ"ד, שזהו למעשה הסיפור האחרון בחייו של דוד המלך, שמובא בספר שמואל. חז"ל אומרים שהמעשה הזה היה כשהיה דוד המלך בן 67, כלומר שזה היה 3 שנים לפני פטירתו של דוד המלך, כי דוד המלך נפטר בגיל 70. והסיפור הזה מובא בפרק האחרון בספר שמואל ב', בפרק כ"ד, ומתחיל בפסוק: ויוסף אף השם לחרות בישראל ויסת את דוד בהם, לך מנה את ישראל. דוד המלך פנה לשר הצבא שלו, יואב בן צוריה, שהיה גיבור חיל גדול, כידוע, וגם שנדע, הרי אנחנו יודעים, יש את יואב בן צוריה, אבישי בן צוריה. מי זה צוריה? צוריה זה אחות של דוד המלך. ויואב ואבישי הם בני אחותו של דוד המלך. וכמו שהרבה מספרים, מסופר בספר שמואל, שיואב ואבישי היו גיבורים מאוד גדולים. אף אחד לא היה יכול להילחם כנגדם. ויואב בן צוריה היה שר הצבא של דוד המלך. דוד המלך פנה אליו ואמר לו: יואב, אני מצווה עליך, לך תיקח איתך את המפקדים, את השרים, המפקדים הבכירים והשרי חיל, ולך תעבור בכל ארץ ישראל ותספור את עם ישראל, תמנה את עם ישראל, ואחר כך תביא לי את המספר של עם ישראל. אמר לו יואב בן צוריה, פונה יואב בן צוריה, אומר לדוד המלך: הרי אדוני המלך יודע שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לנו למנות את העם. אם אין איזשהו ציווי או אין איזה חיוב, אז הקדוש ברוך הוא לא מרשה לנו סתם ככה לספור את עם ישראל. אמר לו יואב בן צוריה לדוד המלך: למה לך, אדוני המלך, למה חפץ בדבר הזה? למה אתה צריך את מספר העם? כתוב: ויחזק דבר המלך אל יואב. והוא אמר להם, דוד המלך, אני מחייב אתכם, לכו תספרו את העם. טוב, יואב בן צוריה לא יכול לעשות שום דבר כנגד פקודת המלך. ולכן יואב בן צוריה מקיים את מה שאמר לו דוד, והוא הולך ומונה את העם. וכתוב בפסוק שהוא הלך מהצפון ועד הדרום, וזה לקח לו 9 חודשים ו-20 יום, ומנה את כל עם ישראל. אחרי 9 חודשים ו-20 יום, חזר יואב בן צוריה אל דוד המלך, ואמר לו: אדוני המלך, כך וכך המספר. נתן לו את המספר של עם ישראל. כתוב, באותו רגע שאמר יואב בן צוריה לדוד המלך את המספר, ויח לב דוד אותו אחרי כן. מה הכוונה ויח לב? פתאום דוד המלך תפס את עצמו והתחיל להצטער בצער גדול מאוד. ואמר דוד המלך: על מה ולמה עשיתי את הדבר הזה? בשביל מה הייתי צריך לספור את העם? מדוע שלחתי את יואב בן צוריה לספור את העם? ומיד דוד המלך הוא בעל תשובה, צריך לדעת. ברגע שהוא הרגיש את זה: ויאמר דוד אל השם, חטאתי מאוד אשר עשיתי, ואתה השם העבר נא את עוון עבדך, כי נשכלתי מאוד. עשיתי שטות, עשיתי טעות. מיד הוא מבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. אבל זה היה מאוחר. כבר זה היה מאוחר. היה באותו תקופה, היה לדוד המלך נביא. כל חייו היה לו תמיד נביאים שהיו מוסרים לו את דבר השם. באותה תקופה היה הנביא גד החוזה, כך הוא היה נקרא, גד החוזה או גד הנביא. ויאמר השם, ודבר השם היה אל גד הנביא, חוזה דוד, לאמור: לך אל דוד המלך ואמרת אליו, בגלל שאתה ספרת את העם, יש 3 עונשים. תבחר אתה 1 מה3 עונשים. ואני מביא עכשיו את 1 מה3 עונשים. אמר לו: מה עם 3 עונשים? אמר לו ככה: עונש ראשון, 7 שנים יהיה רעב בארצך. זה העונש הראשון. העונש השני,
שלושה חודשים טיפול לפני אויביך. האויבים ינצחו אותך במלחמה שלושה חודשים. והעונש השלישי, שלושה ימים יהיה דבר בארצך. מגפת דבר. תבחר אתה דוד, אתה המלך, אתה המלך, אתה תבחר מה אתה בוחר מהשלושה עונשים. אחד מתוך השלושה עונשים. ועל זה, שדוד המלך שמע את זה, על זה דוד המלך אמר את הפסוק הידוע שאנחנו הרבה משתמשים בו. ויאמר דוד אל גד, צר לי מאוד, ניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. ואז הוא אמר את הפסוק הזה, ניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו, וביד אדם אל אפולה. אני בוחר ליפול ביד השם. מה הכוונה ליפול ליד השם? אם יהיה לנו רעב, נצטרך עזרה מבני אדם. אם ניפול לפני האויבים, בוודאי שאנחנו צריכים רחמים של בני אדם. לכן אמר דוד המלך, יותר טוב ליפול ביד השם. מה זה נקרא ליפול ביד השם? דוד המלך בחר שיש שלושה ימים דבר. הוא בחר שיש שלושה ימים דבר. מיד, הקדוש ברוך הוא קיים את הגזרה. וצריך לדעת שכל המחלות שיש בעולם, זה לא דבר טבעי. זה לא שפתאום אדם נהיה חולה, אלא יש גזרה שאדם יהיה חולה. זה הכל בא מלמעלה. ועל כן שלח הקדוש ברוך הוא מלאך. שלח הקדוש ברוך הוא מלאך משמיים, ובידו חרב, ובחרב היה את הנגיפים של המחלה. את הנגיפים של המחלה היה בחרב. ועבר, והתחיל המלאך לטוס ולהעביר את המחלה בכל מקום. בשעה שהמלאך הגיע מעל הר הבית, הוא הגיע מעל המקום של הר הבית, קרו שני דברים קרו בדבר הזה. הדבר הראשון, הקדוש ברוך הוא פתח את העיניים של דוד המלך, ודוד המלך ראה את המלאך. זה הדבר הראשון שעשה הקדוש ברוך הוא. הדבר השני שעשה הקדוש ברוך הוא, הוא אמר למלאך, ויאמר למלאך, וינחם השם אל הרע, ויאמר למלאך המשחית בעם, רב אתה ערב ידך. חדל, התבטלה הגזרה. הקדוש ברוך הוא ביטל את הגזרה. דוד המלך הבין, כי הקדוש ברוך הוא נתן לו להבין, למה התבטלה הגזרה? למה עכשיו הקדוש ברוך הוא ביטל את הגזרה? אומר הפסוק, אומרים חז"ל, מכיוון שהמלאך היה מעל הר הבית, מעל המקום של המזבח. והר הבית ומקום המזבח תמיד מכפר את אבונות ישראל. והקדוש ברוך הוא ראה שהמלאך מעל הר הבית, על כן נזכר בקדושת בית המקדש והמזבח, ולכן סלח הקדוש ברוך הוא לעם ישראל ואמר למלאך, ערב לך, עד כאן, לא צריך יותר. התבטלה הגזרה. פה קרה דבר גדול מאוד. אתם יודעים מה קרה? למעשה, עם ישראל לא ידע היכן מקום בית המקדש. עד הרגע הזה לא ידענו איפה מקום בית המקדש. איך התגלה לעם ישראל הר הבית, הר המוריה, ששם צריך לבנות את בית המקדש? מהמעשה הזה התגלה מקום בית המקדש. דוד המלך כל ימי חייו חיפש את מקום בית המקדש. ולכן כתוב בתהילים. מה דוד המלך אומר בתהילים? אם אתן שינה לעיניי ותנומה לאפפיי, עד אמצא מקום לאביר יעקב. מה הכוונה מקום לאביר יעקב? הכוונה מקום שהשכינה תשרה בו, שזה בית המקדש. אבל עם ישראל לא ידע את המקום המדויק. כבר בזמן שמואל הנביא, כ-40 שנה לפני זה, דוד ושמואל חיפשו את הר הבית, חיפשו את המקום הזה, ולא מצאו אותו. לא ידעו בדיוק את המקום המדויק. במעשה הזה למעשה התגלה מקום בית המקדש לעם ישראל. לכן מיד דוד המלך, מיד הלך וקנה דוד המלך את המקום הזה מידי ארוונה היבוסי. המקום הזה היה בבעלות של גוי, ארוונה היבוסי. דוד המלך מיד הלך וקנה ממנו את המקום. כשהוא קנה ממנו את המקום, מיד הוא אמר לו, כמה כסף אתה רוצה? נתן לו את מה שהוא רוצה, סילק אותו מהמקום הזה. מיד דוד המלך התחיל לחפש את היסודות של המזבח. התחיל להקים את המזבח. בלילה אמר הקדוש ברוך הוא לגד החוזה, לך תגיד לדוד המלך שהוא לא יבנה את בית המקדש. למה?
לא הוא צריך לבנות. הבן שלו, שלמה צריך לבנות את בית המקדש, לא דוד. גד החוזה אמר לקדוש ברוך הוא, טוב, מחר בבוקר אני אלך להגיד לו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, תחכה עד מחר בבוקר, חצי בית המקדש כבר קיים. זה זריז, הוא יש לו הרבה מרץ לדוד המלך. עד הבוקר הוא כבר מתחיל לבנות את בית המקדש. לך תגיד לו שהוא לא בונה את בית המקדש. גד החוזה בא ואמר לדוד המלך, לא, אתה תבנה את בית המקדש, כי אם בנך יוצא ממך. שלמה יבנה את בית המקדש, אבל לא אתה. עד כאן, סיפרנו את הסיפור קצת לדעת מה בכלליות. עכשיו נתחיל להתבונן, כי הסיפור הזה זה סיפור לא פשוט. במעשה הזה התגלה למעשה לעם ישראל מקום בית המקדש. יש פה כמה שאלות שצריך להתבונן בהם, בסיפור הזה. התחלנו את הסיפור, למעשה שמואל הנביא מתחיל את הסיפור הזה, הספר שמואל הנביא, בפסוק הזה. שימו לב עכשיו איך כל הסיפור הזה מתחיל. ויוסף אף השם לחרות בישראל. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא כועס על עם ישראל. ויסת את דוד לך מנה את העם. שימו לב, דוד בכלל לא עשה את זה מעצמו. כי אנחנו שואלים את השאלה, מה פתאום דוד המלך התעורר ללכת למנות את עם ישראל? מה מסתבר? שהקדוש ברוך הוא הסית את דוד ללכת למנות את עם ישראל. אז אם כך, דוד לא אשם בכלום. כי הקדוש ברוך הוא נתן בליבו, לך תמנה את עם ישראל. מדוע הקדוש ברוך הוא נתן בליבו של דוד המלך ללכת למנות את עם ישראל? מה הסיבה? אז כתוב, כי הקדוש ברוך הוא כעס על עם ישראל ורצה להניש את עם ישראל. בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה להניש את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא סובב את כל הסיפור הזה שיקרה, שדוד המלך ילך וימנה את עם ישראל, ואחר כך הוא ימצא סיבה להניש את עם ישראל, אבל הכל בכלל מתחיל בכלל מעניין אחר לגמרי. הקדוש ברוך הוא כועס על עם ישראל, ולכן הוא רוצה להניש את עם ישראל. אז כל הסיפור הזה היה בגלל שהקדוש ברוך הוא בעצם כועס על עם ישראל. שואלים פה את השאלה, למה הקדוש ברוך הוא כועס על עם ישראל? מה עשה עם ישראל הקדוש ברוך הוא? ופה רואים דבר מפתיע. רש"י אומר, לא ידעתי על מה. רש"י אומר, אני לא יודע על מה הכעס הזה. אומר המצודות, יש פה כמה מפרשים. לספרי הנביאים יש כמה מפרשים ידועים. רש"י, הרד"ק, הרלב"ק, המצודות, כולם כותבים את אותו דבר מה שרש"י אומר. ולא ידענו על מה היה חרון האף. לא יודעים למה הקדוש ברוך הוא כועס על עם ישראל. נשאר אצל המפרשים של הנביא בתעלומה. לא יודעים על מה ולמה הקדוש ברוך הוא כועס על עם ישראל. פלא גדול מאוד הדבר הזה. לא רש"י, לא הרד"ק, לא הרלב"ק, לא המצודות, לא יודעים על מה הוא כועס. למה הם לא יודעים? מכיוון שעם ישראל היה במצב רוחני טוב. עם ישראל לא עשה עבירות באותו זמן. לא היה עבודה זרה בעם ישראל, היה תורה, היה תפילה, היה התחזקות של עם ישראל. לכן לא ידעו על מה אחרון האף של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל. אומר המצודות, אחד המפרשים הידועים, אולי היה בידם אבון נסתר ואנחנו לא יודעים. אבל הם לא יודעים להגיד לנו את התשובה הזה. אמנם המפרשים של הנביא לא יודעים על מה ולמה היה הכעס של הקדוש ברוך הוא. אבל בזוהר הקדוש, בפרשת ויקהל, דף רשיות ג' ורשיות ד', כתוב על מה ולמה היה חרון אף. הרש"י ושאר המפרשים לא ידעו, לא ראו את הזוהר. בתקופתם הזוהר נעלם. היו כמה מאות שנים שכמעט ולא היה שום ספר, שום דף מדברי הזוהר. זה התחיל להתגלות לרבנו הארי הקדוש, הזוהר הקדוש. אבל במשך יותר מאלף שנה, מרבי שמעון בר יוחאי עד רבנו הארי הקדוש, הזוהר הקדוש היה נסתר, היה גנוז, לא ידעו את זה. לכן הם לא יודעים את התשובה לדבר. כי התשובה כתובה בספר הזוהר הקדוש, ולא היה בידם הזוהר, לכן הם לא ידעו את התשובה הזאת. אבל היום, שברוך השם יש לנו את הזוהר הקדוש, אנחנו יודעים על מה כעס הקדוש ברוך הוא. ואומר שם הזוהר הקדוש, ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אומר הזוהר הקדוש דבר מאוד מאוד עמוק. הוא
אומר הזוהר הקדוש, באמת לא היה אבונות בעם ישראל באותו הדור. באמת לא היה אבונות באותו הדור. אבל מה כן? הזוהר הקדוש מסביר שהגיע הזמן שצריך להתגלות לעם ישראל מקום בית המקדש, והגיע הזמן לבנות את בית המקדש. כמה שנים אחרי זה, כחמש שנים אחרי זה, שלמה המלך התחיל לבנות את בית המקדש. מסביר הזוהר הקדוש שהזמן הזה של בניין בית המקדש היה מוכן מששת ימי בראשית. מששת ימי בראשית הקדוש ברוך הוא הכין את הזמן הזה של בניין בית המקדש. מכיוון שהגיע הזמן הזה, הגיע הזמן שהתגלה לעם ישראל מקום בית המקדש, הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו שאנחנו נתעורר לבקש ממנו שיבנה לנו את בית המקדש. ואם אנחנו לא מתעוררים, אם עם ישראל, אפילו שעם ישראל מתנהג כשורה, אין עבירות בעם ישראל, אין עבודה זרה, אין עבירות, לומדים תורה, מתפללים, מקיימים מצוות, אבל מה חסר? מה חסר? אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל לא יתעורר לבקש על הגאולה, לבקש על גילוי מקום בית המקדש. אומר הזוהר הקדוש, הרי לגלות את בית המקדש וכל גאולה שבא לעם ישראל, זה אור רוחני גדול שיורד מלמעלה אלינו. זה לא דבר פשוט, לא כל הזמן זה קורה. יש ימים, יש זמנים שהכל עולם כמנהגו נוהג, אבל יש זמנים שהקדוש ברוך הוא רוצה לגאול את עם ישראל. מתי זה היה? ביציאת מצרים, לאחר מכן לפני מתן תורה, לפני בניין בית המקדש הראשון, לפני שחזרו מגלות בבל. כל פעם שהקדוש ברוך הוא רוצה לגלות לעם ישראל עכשיו מדרגה אור רוחני חדש, אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל חייב להתעורר בבקשה ובתפילה על הדבר הזה. ואם חס ושלום אנחנו לא מתעוררים, אומר הזוהר הקדוש, אין ברירה. ככה כתוב הזוהר הקדוש וכל מפרשי הזוהר. חיפשנו בכמה מפרשים של הזוהר. כולם הם אומרים אותו דבר. אם אנחנו לא מתעוררים, חס ושלום, בא הרג לעם ישראל. אז אנחנו, הזוהר מסביר את זה. במקום התפילות שלנו, אז מה פועל במקום התפילות שלנו? הריגה של עם ישראל. לכן אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל לא יתעורר לבקש על מקום בית המקדש. לא יתעורר בתקופת סוף ימי דוד המלך. לא יתעוררו על הנקודה הזאת. לא היה עבירות בעם ישראל. היה חסר את ההתעוררות לבקש על הגאולה, על גילוי בית המקדש. אז לכן היה את המגפה דבר. במגפה הזאת, אף על פי שהקדוש ברוך הוא הפסיק אותה באמצע וביטל את הגזרה, עם כל זה, 5 דקות הייתה המגפה. בסך הכל 5 דקות, במקום 3 ימים, המגפה הייתה 5 דקות. אומר, כתוב בנביא, 70,000 איש מתו במגפה הזאת. אומר הזוהר הקדוש, על מה מתו 70,000 איש? רק בגלל הדבר הזה, שלא התעוררו להתפלל, לבקש מהקדוש ברוך הוא את בניין בית המקדש. פה נתבונן קצת בדבר הזה, כי הדבר הזה הוא עמוק מאוד, הוא עמוק מאוד. כשהקדוש ברוך הוא, יש כלל. את הכלל הזה, הזוהר מלמד אותנו בפרשת בראשית. כתוב בפסוק, ואדם עין לעבוד את האדמה. לכן אומרים חז"ל אומרים, כל העצים, כל הפרחים, כל הצמחים, הכל היה על פתח האדמה. זה לא צמח, זה לא גדל. למה זה לא גדל? על זה כתוב, כאדם עין לעבוד את האדמה. עוד לא נברא אדם הראשון. ברגע שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, ואדם הראשון התחיל להתפלל, מיד הכל צומח, הכל פורח. אומר הזוהר הקדוש, שכלל וחוק קבע הקדוש ברוך הוא בעולם. כל דבר, כדי להביא ברכה לעולם, זה חייב להיות על ידי התפילות שלנו. אם אין את התפילות שלנו, הדבר לא יכול לרדת לעולם. זה חוק בבריאה. כביכול היום, גם הקדוש ברוך הוא לא יכול להביא שפע וברכה לעולם אם אנחנו לא מתפללים אליו. למה? זה חוק. זה אומר הזוהר הקדוש. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. והוא רצה לקבוע חוק הזה, שאם אנחנו לא מתפללים, לא יורד. השפע לא יורד לעולם. לכן, זה מסביר הזוהר הקדוש. צריך להתגלות מקום בית המקדש,
והגיע הזמן גם לבנות את בית המקדש. עם ישראל לא מתפלל על זה, אין התעוררות מלמטה. מה מחליף את ההתעוררות מלמטה? מה בא במקום זה? אומר הזוהר הקדוש, במקום זה בא ההריגה בעם ישראל. חס ושלום. כי זה מחליף את זה. הזוהר מסביר שחלילה, שלא יקרה בכלל כזה דבר. אבל שיהודים נהרגים, שיהודים נהרגים, זה עושה תיקון למעלה כמו התפילות שלנו. לכן, אם אנחנו רוצים למנוע הריגה בעם ישראל, אנחנו חייבים להתעורר בתפילה. עד כאן בקצרה העניין הזה. היום אנחנו לא יודעים, אנחנו לא נביאים, אין לנו רוח הקודש. אנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא מתכנן לעשות בזמן הקרוב. אבל מצד שני, אנחנו לא יכולים להתעלם מסימנים גדולים מאוד. צריך לדעת, כל העולם, אתם יודעים מה זה העולם? סיפורי העולם, מקרי העולם, מה שקורה בעולם. החזל, מה החזל אומרים לנו? מה זה מקרי העולם? אומרים חזל, מקרי העולם זה מייל, זה פקסים. אנחנו מקבלים הודעות אס-אמס. הפלאפון שלנו היום כל הזמן מקבל הודעות אס-אמס. אתם יודעים מי שולח לנו את ההודעות אס-אמס? אומרים חזל, הקדוש ברוך הוא שולח לנו את ההודעות. אנחנו מקבלים הרבה אס-אמסים מהקדוש ברוך הוא. מה הכוונה? מה הכוונה? כשחזל אומרים את זה, כשרואים מלחמות בעולם, רואים שכל העולם חסר מנוחה, משהו קורה בעולם. לנו, אנחנו, עם ישראל, אסור לנו להתעלם מזה. חזל אומרים, הכל זה בשביל עם ישראל, שכל דבר שקורה בכדור הארץ, צריך לדעת, אנחנו מרכז הבריאה. עם ישראל זה הלב של כל העולם. זה הכל רק בשבילנו קורה. זה לא קורה בשביל הגויים. דברים קורים אצל הגויים, אבל בשביל מה זה קורה? זה בשבילנו. אנחנו מקבלים הרבה מסרים, גם ממה שקורה בעולם, מה שצדיקים אומרים, מה שיש הרבה רמזים וסימנים שמוצאים בתורה. עם כל זה, מה בדיוק הולך לקרות, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים את הדברים המדויקים, אבל אנחנו צריכים לדעת, אין ספק שהטלפון שלנו, הפלאפונים שלנו, מקבלים הודעות. הם מקבלים הודעות מהקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לדעת, אסור לנו להתעלם ממה שאנחנו רואים. אסור לנו להתעלם ממה שאנחנו רואים. אנחנו לא יודעים, אבל הקדוש ברוך הוא מכין את העולם לקראת מהלך מסוים, לקראת תהליך מסוים. אנחנו מאוד מקווים, כולנו מקווים, כל יהודי מקווה בעומק ליבו, שבאמת כבר כל שלב הגאולה הולך, צריך להתגלות משיח צדקנו. אני שמעתי, לפני כמה שבועות הייתי בירושלים, פנה אליי ראש ישיבה, תלמיד חכם גדול, אני לא הכרתי אותו, אבל הוא הכיר אותי, הוא אמר לי, אני רוצה להגיד לך משהו. הוא אמר לי, אני הייתי אצל רב חיים קניבסקי, אחד מגדולי ישראל בדור הזה, שאני מכיר אותו אישית הרבה שנים. רב חיים קניבסקי, אין מילה אחת מיותרת אצלו. זה ידוע, הוא שתקן. אם הוא אומר מילה, צריך לדעת, המילה הזאת מדויקת כמו חץ למטרה. אמר לי ראש הישיבה, הייתי אצל רב חיים קניבסקי והוא אמר לי, לך תגיד לעם ישראל שהמשיח נמצא איתנו. כך הוא אמר, זה המילים ששמעתי מהראש הישיבה. המשיח נמצא איתנו, תתעוררו. הוא אמר לו, לך. אז הראש הישיבה סיפר לי, שאלתי את רב חיים קניבסקי, מה אני אעשה? הוא אמר, כך רמקול, תכריז ברחובות, המשיח פה, תתחילו להתעורר. הוא לא התכוון כפשוטו, הוא רק רצה להגיד לו, תחפש את כל הדרכים, לעורר את עם ישראל. מה עלינו לעשות? בוא נתבונן, אנחנו שומעים את הדברים האלה. מן הסתם, אני מניח שכל אחד שמע כבר והרגיש קצת דברים, ומרגיש את ההתעוררות. מה אנחנו יכולים לעשות? דבר ראשון, אנחנו רוצים להגיד משהו מאוד מאוד חשוב. אני שמעתי את זה מפי כמה צדיקים, וגם אפשר לראות את זה, יש עכשיו עת רצון גדולה מאוד בשמיים לעם ישראל. צריך לדעת, אף על פי שאנחנו עוברים ניסיונות, ואנחנו עוברים קשיים, ואנחנו עוברים הרבה התמודדויות, עם כל זה צריך לדעת, עכשיו יש עת רצון מאוד מאוד גדולה בשמיים לעם ישראל. מה הסימן הכי גדול שאנחנו יכולים לראות את העת רצון? אני אגיד לכם מה הסימן. שעם ישראל חוזר בתשובה
ועם ישראל חוזר בתשובה, זה לא טבעי בכלל מה שקורה היום. עכשיו שמעתי, לשמחתי, אני שומע שגם פה זה קורה הדבר הזה. אני רוצה לספר לכם מה קורה בארץ ישראל. בארץ ישראל כל יום, כל יום אנשים קמים בבוקר, הלכו לישון, לא ידעו מהקדוש ברוך הוא. הלכו לישון, עוד לא ידעו בכלל מהקדוש ברוך הוא. אנשים חזרו ממסיבה, מעסק, מאיזה טיול, הלכו לישון, הכל בתמימות ופשיטות. קמו בבוקר, הם מתחילים לחשוב על הקדוש ברוך הוא. מתחילים לחפש את הקדוש ברוך הוא. זה משהו לא טבעי. זה כל יום מאות ואלפים מתעוררים וחוזרים בתשובה. זה צריך לחזק אותנו מאוד מאוד הדבר הזה. שאם עם ישראל חוזר בתשובה, מי מחזיר אותנו בתשובה? אין עוד מלבדו. זה רק הוא מחזיר אותנו בתשובה. אף אחד לא יכול לבוא לבן אדם להגיד לו, תשמע, תחזור בתשובה. מתי כן אפשר לבוא להגיד לו? שהקדוש ברוך הוא נתן לו בלב ניצוץ של אמונה, ניצוץ של התעוררות, אז עכשיו אפשר לבוא לדבר עם בן אדם. לפני זה אי אפשר לדבר עם בן אדם. והיום ברוך השם רואים, הקדוש ברוך הוא נותן בלב של עם ישראל להתעורר ולחזור בתשובה. אין סימן יותר גדול מזה, אין סימן יותר גדול מזה, שהקדוש ברוך הוא עכשיו מרחם עלינו ורוצה אותנו. ואנחנו צריכים להתחזק בזה מאוד. הייתי לפני כמה חודשים, היינו בשבת בחולון, בארץ, בארץ ישראל. היינו בשבת. הגעתי לבית כנסת, אז באותה תקופה היה פחד, פחדו, יזרקו טילים, לא יזרקו טילים, כל מיני פחדים היו. אז הגעתי לבית כנסת בקבלת שבת, ביום שישי. אז ביקשו שאני אדבר בין מנחה, אחרי קבלת שבת, שאני אגיד כמה מילים. אז אמרתי להם, אני אגיד לכם משהו, אני אגיד לכם רק את זה. עד עכשיו פחדתי שיכול להיות כל מיני דברים לא טובים. עכשיו אני כבר לא מפחד, לא מהאיראנים, לא מהחמאס, לא מאף אחד. אמרו לי, למה? מה קרה? אמרתי להם, אני אגיד לכם למה. אני רואה פה בבית כנסת בערך 40-50 בחורים צעירים, בגיל 16, 17, 20, לפני חצי שנה, אתם לא באתם לבית כנסת, לאן הלכתם? אני שאלתי אותם, איך אתם עכשיו באתם לבית כנסת? שתי רחובות מפה יש פאב, למה לא הלכתם לפאב? איך הגעתם לפה? אמרתי להם, תראו, עתנו לי למה לא הלכתם לפאב. זה שאתם פה, זה השמירה של עם ישראל. אם בחורים צעירים, אם עם ישראל, מהתחזקות כזאת, פתאום מתחילים למלות את הבתי כנסת, מתחילים למלות שיעורי תורה, מתחזקים בכאלה תפילות. אמרתי להם, אף אחד לא יכול להתקרב ולגוע בעם ישראל. אין להם רשות, אין להם רשות בשעה שאנחנו מתחזקים. כל מה שכן קורה, צריך לדעת, כמה וכמה צדיקים אמרו את זה, מה שקורה זה אך ורק לעורר אותנו עוד, רק להתעורר. אנחנו לא צריכים לפחד מאף אחד בעולם. כל הכוח האמיתי באמת של העולם זה רק בידיים שלנו. אתם יודעים, אם אתם זוכרים, לפני שנה, קצת יותר משנה כבר, שנה וכמה חודשים, היה מבצע צוק איתן בעזה. אנחנו נסענו לשם, נסעתי להיות עם חיילים שם, לדבר איתם, לחזק אותם, לשמוע מהם. אני רוצה לספר לכם משהו. אתם יודעים כמה חיילים סיפרו לי על ניסים גלויים שאי אפשר לתאר. הם ראו את הקדוש ברוך הוא, אמרו לי, חיילים אמרו לי, ראינו את הקדוש ברוך הוא עין בעין במלחמה הזאת. הלכתי לשם, הייתה שם יחידה, נספר לכם סיפור אחד, מהרבה סיפורים. הייתה שם יחידה. הם אמרו לי, הייתי אצלהם ביום ראשון בצהריים. אמרו לי, ישבנו על הדשא, היה שם הכיסאות על הדשא, איפה שהם היו. הם אמרו לי, תראה, אנחנו רוצים לספר לך, כמו שאנחנו יושבים עכשיו, יום ראשון בצהריים, יום שישי בשעה 3, גמרנו את כל הפעילות, ישבנו פה על הכיסאות האלה, ואנחנו מתכוננים לקראת שבת. הם יחידה של חיילים שומרי שבת. אנחנו מתכוננים, הכנו כבר את הכל, 3 אחר הצהריים. אומרים, פתאום אנחנו שומעים אזעקה. בדרך כלל, אנחנו שומעים אזעקה, אנחנו לא עושים שום דבר, כי הכל אף לצדדים, לא... על ההזעקה הזאת הם מספרים לי, תוך 10 שניות היינו בחדר מוגן. אומרים, לקח 30 שניות, נפל טיל בדיוק במקום שהם ישבו. הם אמרו לי, אם לא היינו רצים לחדר, היה פה עכשיו 20 הרוגים. היינו 20 חבר'ה, ישבנו ככה לקראת שבת, הם אמרו לי, אנחנו אפילו לא יודעים מה נתן לנו את הכוח, את הרצון ואת ההתעוררות לרוץ לחדר. הוא אומר, כמה הזעקות אנחנו שומעים, אנחנו לא שמים לב אליהם. כי זה לא מגיע אלינו.
בהזעקה הזאת רצנו, עברו 20 שניות, נפל שם טיל. במקום, הם הראו לי את הפגיעה של הטיל בקירות של הבתים. הסיפור הזה, זה כל כך הרבה חזר בצוק איתן. כל כך הרבה חיילים סיפרו לי את הסיפור הזה. אנחנו מכל זה רוצים להגיד, אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו, הוא מרחם עלינו, והוא מחכה עכשיו להתעוררות שלנו. מה אנחנו צריכים לעשות? מה העבודה שלנו בדבר הזה? עוד דבר אחד, נגיד, לפני שנדבר מה צריך לעשות, נסביר, עם ישראל, כל הדורות, כל השנים, וגם אנחנו, מה אנחנו אומרים? אנחנו רוצים את המשיח. אנחנו רוצים את הגאולה. יש יהודי בעולם שקצת יש לו הבנה שלא אומר את זה. היום בדור שלנו, כל אחד אומר לפחות 3 פעמים ביום, אני רוצה את המשיח, או חושב על זה, או מרגיש את זה, שרוצים את המשיח. אבל אנחנו צריכים להבין, להתבונן, מה זה משיח? מה הכוונה אנחנו רוצים את המשיח? מה אנחנו רוצים? יש כאלה שאומרים, לא יהיה לי בעיות בפרדסה. זה המשיח. יש לו בעיה בשלום בית, לא יהיה לי בעיות בשלום בית. זה המשיח. הילד שלי עושה בעיות בתלמוד תורה, יבוא משיח, כבר לא יהיה לו בעיות בתלמוד תורה. יהיה לי ראש שקט. יהיה פרנסה, יהיה שלום בית, הילדים... לא, זה, וגם עכשיו אני אוכל גם לקבל מכונית חדשה. כי המשיח יביא כבר זה, סדרה חדשה של מכוניות. הכל יהיה כבר הרבה יותר נוח, הרבה יותר קל. אבל צריך לדעת ולהבין, זה לא זה הנקודה. זה לא הנקודה של המשיח. כי אנחנו צריכים להבין בעצם מה אנחנו רוצים. באמת הלב שלנו, הנשמה שלנו רוצה את זה. אבל בפנימיות אנחנו רוצים את זה. אבל אנחנו צריכים להבין מה אנחנו רוצים. מה זה נקרא בית מקדש? מה זה נקרא המשיח? אומר הרמב״ם, עולם כמנהגו נוהג. מה זאת אומרת עולם כמנהגו נוהג? אז אם עולם כמנהגו נוהג, אז מה המשמעות של המושג גאולה ומשיח ובית מקדש? מה זה אומר? ופה צריך לדעת מה אנחנו באמת רוצים, למה אנחנו באמת מחכים. גאולה ומשיח, פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא מתגלה בתוך הלבבות של עם ישראל. שאנחנו נרגיש בקביעות ובתמידות את האהבה, את הקשר שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא. וזה יבטל את היצר הרע בעולם. כשהאדם מרגיש את אהבת השם בלב, אז זה מבטל את אהבת העולם הזה. מדוע יש לנו יצרה של העולם הזה? למה דברים מהעולם הזה מוצאים חן בינינו? כי חסר לנו בלב להרגיש את אהבת השם. אם אנחנו נזכה להרגיש בלב את הדבקות, את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, ובאמת, אומר רבי נחמן מברסלב, אין לשער את גודל התענוג שהאדם מרגיש את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב. אין תענוג יותר גדול מזה. מה זה תענוגי העולם הזה? כל תענוגי העולם הזה זה לא 1/1 מיליארד שבמיליארד שבמיליארד של ניצוץ אחד של אהבת השם בלב. אנחנו צריכים לדעת, זה מה שחסר לנו. החסרון האמיתי שלנו זה עכשיו לא עוד ממון, לא עוד הצלחות בעולם הזה. החסרון האמיתי שלנו זה שאנחנו לא מרגישים את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב. שברגע שאין שאדם לא מרגיש אהבת השם בלב, אז הוא הולך לעולם הזה, הוא הולך לחפש אהבות בעולם הזה. אבל ברגע שאנחנו נזכה שיפתח השמיים באור, לא ייפתחו שנראה מלאכים. לא העניין שנראה מלאכים. שנרגיש בלב את הקשר ואת החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. באותו רגע זה מבטל את כל דמיונות והבלי העולם הזה. אדם באמת באמת לאמיתה, אני לכם, באמת אדם לאמיתה לא צריך כל כך הרבה דברים בעולם הזה. אנחנו לא צריכים את כל זה. למה אנחנו רודפים אחרי זה? כולנו, למה אנחנו רודפים אחרי זה? כי חסר לנו הקשר עם הקדוש ברוך הוא. ברגע שיהיה לנו את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו נהיה כל כך מאושרים, נהיה כל כך באור ובשמחה, מה יהיה חסר לנו? ואף אחד לא ירצה שום דבר מהעולם הזה. רק מה שצריך בשביל להתקיים, בשביל לחיות, צריך דברים. לפני... יש ספר, סדרת ספרים, שנקראת ירושלים של מעלה.
זה סיפורים מצדיקים, מתושבי ירושלים לפני 100-150 שנה. אנחנו קוראים, אני קראתי, לפני כמה זמן קראתי את הסיפור הזה, ישבתי עם אשתי ואמרתי לה בבית, תראי, אני רוצה להגיד לך משהו, אשתי היקרה, אם יהיה בשבת רק 9 סלטים, בדרך כלל יש 15 סלטים, אם יהיה 9 סלטים, מה תרגישי? אמרה, מה זה? זה לא שבת, זה דיכאון. אמרתי לה, בואי תראי מה כתוב פה. הם היו מקבלים לשבת, הוא מספר שם על המשפחות בירושלים לפני 100 שנה. מה זה היה? מה היה השבת? מה היה סעודת שבת? יין לקידוש, לא יותר מזה, שתי חלות לכל סעודה ועוף. אתם יודעים מה זה היה עוף? עוף, זה אין באמצע שבוע עופות. זה רק מגיע לשבת העוף. קראתי את הסיפורים, איזה עושר היה להם, איזה שמחה, איזה חיות. תגיד, בוא נשאל את עצמנו שאלה. אנחנו יכולים היום מעוף אחד לשבת, רק בשבת, לא באמצע שבוע. שתי חלות וכוס יין לקידוש, אנחנו יכולים, מה נרגיש? אם יהיה לנו כזאת שבת, מה אנחנו נרגיש? אנחנו נרגיש כאילו אנחנו אבלים, כאילו יש פה אבלות. זה, איזה שבת זאתי? איך יכול להיות כזה דבר? היום, לפני כמה זמן, אני עושה תשובה על זה, עכשיו אני אספר סיפור שאני עושה תשובה. שכחתי להביא שתי סלטים לשבת. אתם יודעים מה קרה לי בבית? אשתי אמרה לי, איזה שבת זאת? אמרתי לה, אבל אשתי, יש פה, אבל 15, 12 סלטים יש פה. היא אמרה, לא משנה, חסר שתי סלטים. לא, היא כבר לא מרגישה את העונג שבת. זה, אז המעשה הזה, זה מה עומק הדבר? העומק של הדבר זה, שנשכח מאיתנו מהי באמת נקודת האמת. מה אנחנו באמת, באמת הנשמה הפנימית שלנו, בתוך הלב שלנו, מה אנחנו באמת רוצים. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו באמת רוצים, היהודי, יהודי, כל יהודי, זה חלק אלוקה ממעל, זה נשמה אלוקית. אנחנו רוצים לגילוי, אנחנו רוצים שהנשמה האלוקית הזאת תתגלה בתוכנו. מה הקדוש ברוך הוא אומר? הגאולה, משיח, בית מקדש, הכוונה שיתגלה העולם הזה, יתגלה המדרגה הזאת, יתגלה אהבת השם האינסופית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה נקרא גאולה. על זה אומר הזוהר הקדוש. אם אנחנו לא מתעוררים לבקש על זה, חס ושלום יורדים דינים על העולם. מה הקדוש ברוך הוא אומר? אומר, בסדר, אתה צדיק, אתה לומד, אתה מתפלל, הכל טוב. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו, או שאנחנו נגיד בינינו לבין עצמנו, אנחנו אוהבים את העולם הזה? התשובה היא כן, אנחנו אוהבים את העולם הזה. זה בסדר, זה שאף אחד לא יתבייש בזה, כי כולנו בדיוק באותו מצב. איך? אמר לי, סיפר לי אברך, אומר לי, אתה יודע, יום שלם ישבתי ולמדתי גמרא, קבלה, זה. אומר, אתה יודע, באמת שמחתי, אתה יודע, יצאתי החוצה, סיפור אמיתי, יצאתי החוצה, אומר, היה שם איזה, בארץ אין מכוניות כמו פה, זה לא, פה זה עניין אחר, זה מדרגה אחרת פה, אבל בארץ, הוא אומר, היה מרצדס חדשה, הוא מספר לי, אברך, בן תורה, אומר, אני יום שלם, ישבתי ולמדתי תורה, אומר, יצאתי, הלכתי בדרך הביתה, ראיתי את המרצדס, הוא אומר, לא שמתי לב שאני עושה שבע עיקופים סביב המרצדס, אומר, אמרתי לו, בטח כיוונת לשבע עיקופים של יהושע בילוץ, סביב חומות ירוחו, אומר, אתה יודע, היית שואל אותי כל שאלה שהיית שואל אותי על המרצדס, אני אומר לך בעל פה. הוא אמר לי, אחר כך, אומר, תראה, אני התביישתי בעצמי. יצאתי מיום שלם של לימוד תורה, תראה איפה הראש שלי נמצא, איפה הלב שלי נמצא, בתוך מרצדס. אחרי כל התורה שלמדתי, אז בסופו של דבר, איפה נשארתי? עם המרצדס. זה האמת. אמרתי לו, תדע לך, זכית לדעת את האמת. באמת, אנחנו נמצאים במקום הזה. העולם הזה מוצא חן בעינינו. אומר, זה אומר הזוהר הקדוש. על זה אנחנו צריכים להתפלל. זה הנקודה. קודם כל צריך להכיר את האמת. האמת היא שאנחנו עדיין נמצאים פה. אין מה לעשות. רובנו ככולנו נמצאים בדבר הזה. ואנחנו צריכים לבוא ולהתבונן, להבין. לא זה התכלית ולא זה העושר האמיתי. זה לא ייתן לאדם היהודי, אתה צריך לדעת, תן לאדם היהודי את כל העולם הזה, את כל תענוגי העולם הזה, את כל הצלחות העולם הזה, אתם יודעים מה יקרה בסוף?
תן לו שנה להצליח בכל ההצלחות. הכל הכל, יש לו את הכל. אתם יודעים מה קורה לו אחרי שנה לבן אדם כזה? תבואו, תדברו איתו, אתם חייבים להצמיד לו פסיכולוג צמוד, שיעזור לו למצוא עצות איך אני יוצא מהעצבות. מדוע? מדוע? כי זה לא מה שאנחנו באמת מחפשים ורוצים בפנימיות שלנו. הפנימיות שלנו צריכה משהו אחר. הפנימיות שלנו, כי אנחנו לא גויים. גוי, תן לו את העולם הזה, 120 שנה אין לו שום בעיה. שום בעיה אין לגוי. אבל יהודי זה חלק אלוקא ממעל. אם אין לנו את ההתחברות הפנימית עם הקדוש ברוך הוא, לא יעזור שום דבר. כל המרצדסי וכל ההצלחות של העולם הזה, לא יעזרו שום דבר אם לא נמצא את החיבור ואת הקשר הפנימי עם הקדוש ברוך הוא. זה מה שהנשמה היהודית צריכה. לכן, מה הקדוש ברוך הוא אומר לנו? אחרי הכל, מי שם אותנו בדור הזה? ומי הוריד מיליארד אתרים באינטרנט? ומי הוריד את כל השפע הזה? אין עוד מלבדו. צריך לדעת, אנחנו לא אשמים בזה. הקדוש ברוך הוא הוריד את כל זה לעולם. זה מציאות. למה הקדוש ברוך הוא הוריד את כל זה לעולם ושם אותנו בתוך כל זה? הרי, אז מה הוא מצפה? הנה, אתה שמת אותנו בתוך, אתמול בערב הזכרנו, לפני 15 שנה, רק יצא פעם ראשונה האינטרנט לעולם. אתם יודעים, מי שקצת המבוגרים זוכרים, לפני 15 שנה עוד לא היה אינטרנט. זה פלא פלאים הדבר הזה. מה קרה ב-15 שנה? אתם יודעים, הפלאפונים, מי זוכר, לפני כמה זמן היו הפלאפונים הראשונים? אני זוכר את הפלאפונים הראשונים, לפני 25 שנה, בארץ, בארץ ישראל, לפני 25 שנה. אז קנו לי מתנה פלאפון, אתם יודעים מה זה? מכשיר קשר הלכתי. עם כזה, הייתי צריך לתקתק 30 מספרים לפני שאני מקבל שיחה. אבל אמרו לי, תראה איזה שכלול. הלכתי עם 7 קילו, 30 מספרים, והרגשתי שאני נמצא בשיא ההתקדמות של המדע. כל זה בסך הכל, לפני 25 שנה. היום, אם הפלאפון מאחר ב3 שניות כבר לתת את הקו, מה עושים? תופסים את הפלאפון, זורקים אותו על הקיר. איזה פלאפון זה? דור ישב, מי מתעסק עם כאלה דברים? כל זה, נתבונן, הקדוש ברוך הוא הוריד מציאות שלמה לעולם. ותשימו לב גם איזה מהירות הוריד את המציאות הזאת. זה תוך 15 שנה מיליארד אתרים. מישהו במחשבים אמר לי, יש הערכה שיש בערך מיליארד אתרים. כל זה למה? למה? צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא הביא אותנו להסתרה הזאת. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו למציאות הזאת. לא אנחנו הבאנו את עצמנו. זה הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לתוך המציאות הזאת. אם כך, מה הוא רוצה מאיתנו? אני אגיד לכם, זה אומרים הצדיקים. זה מה שאומר הזוהר הקדוש. הקדוש ברוך הוא אומר, אני שמתי אותך בתוך ההסתרה. אני שמתי אותך בתוך הקושי. שמתי אותך בתוך הניסיון. אבל אני רוצה שאתה, מתוך הקושי, מתוך הניסיון, מתוך ההסתרה, תצעק אליי, תדבר אליי, תבקש ממני שאני אוציא אותך. אתה לא יכול לצאת, אף אחד לא יכול לצאת. שלא כל אחד יחשוב, אני לא יודע, היצרה שלי יותר מדי גדול. לא רק שלך, של כולנו. אף אחד מאיתנו לא יכול לעשות תנועה אחת אם הקדוש ברוך הוא לא יעזור. חז"ל אומרים את זה, לא? חז"ל אומרים, אם לולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אין לנו כוח יותר. כנגד היצרה. מה כן יש לנו כוח? לבקש מהקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אתה יכול לגאול אותי, אני לא יכול לצאת מפה. אני מבין, זה המציאות הזאת, שהעולם הזה כל כך מוצא חן בעיניי, זה מציאות של שקר, זה אני יכול להבין בשכל. זה לא מציאות אמת, יש מציאות אחרת לגמרי. יש מציאות של אהבת השם, יש מציאות של דבקות בך. אני מבקש ממך, תגלה את המציאות הזאת, תביא אותי ואת כל עם ישראל, תביא אותי למציאות הזאת. אומר הזוהר הקדוש, אם אנחנו נזכה להבין את זה ולהתפלל על זה, כמה צרות וכמה איסורים אנחנו חוסכים מעצמנו ומכל עם ישראל. כל הנקודה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה מאיתנו, צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא לא רוצה מאיתנו שנהפוך עולמות. אתם יודעים למה? כי אנחנו לא יכולים להפוך עולמות. אין לנו כוח. אין לנו. אדם, בוא נראה שאדם יקבל על עצמו היום איזשהו דבר אחד. איפה אנחנו לא יכולים. אנחנו באמת לא יכולים. אז היצר הרע כל כך גדול שאנחנו לא יכולים. אבל שלא נשכח, הכוח של עם ישראל זה לא בזה. איפה הכוח של... מה זה הכלי נשק של עם ישראל? איפה אנחנו נלחמים?
יעקב אבינו אומר לפרעה, בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי. כתוב בתרגום אונקלוס, מה זה החרב והקשת של יעקב אבינו? בצלותי ובאותי, בתפילתי ובקשתי. אין כוחם של אלה, אלא בפיהם. הכוח שלנו זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אתמול בערב סיפרנו סיפור, נזכיר את זה עכשיו גם. סיפור מאוד, מאוד של התחזקות. היה מיום שבת האחרון, היינו בירושלים, פגשתי יהודי צדיק, רבי חיים הכהן, הוא מאוד מוכר במאה שערים, איש חסד גדול, הוא עושה הרבה חסדים. הוא עצר אותי, הוא אמר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך סיפור. חברה של אשתי, הוא אומר, המעשה הזה היה עם חברה של אשתי. הוא מספר לי, לפני, בשבוע שעבר, היא הולכת הביתה, חברה של אשתו הולכת הביתה, היא מרגישה שהערבי הולך אחריה. כמובן, זה, כמו שאתם מן הסתם שמעתם, לא נעים היה באותו שבוע בירושלים, התחילה ללכת מהר, ומרוב פחד היא אומרת, מימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, מלפני אוריאל, מאחורי רפאל, ומעל ראשי שכינת אל. וכך היא הולכת וממלמלת את זה מהפחד. היא הצליחה להיכנס הביתה, התקשרה מיד למשטרה, בתוך כמה דקות תפסו את הערבי הזה. כי בירושלים עכשיו, כל 50 מטר יש שם שוטרים. אז מספיק שאומרים כתובת, תוך שנייה מגיעים לשם שוטרים. תפסו אותו, עשו לו חיפוש, מצאו שיש לו סכין. באמת הוא באמת בא לעשות פיגוע. שאלו אותו, השוטרים שאלו את הערבי הזה, למה אתה רצית לעשות פיגוע? למה לא עשית? למה לא פגעת בה? היה לך 200 מטר, למה לא פגעת בה? הוא אמר להם הערבי, איך יכולתי לפגוע בה? שתי אנשים כאלה גדולים היו לידה, לא יכולתי לעשות לה שום דבר. והיא הייתה לבד. אבל היא אמרה, מימיני מיכאל משמאלי גבריאל. הוא ראה, הערבי ראה, שתי אנשים גדולים הולכים לידה. וזה, זה אנחנו צריכים ללמוד מזה, מה זה הכוח של הדיבור, מה זה הכוח של התפילה. לפני כמה שנים הייתי אצל אחד הצדיקים. אז תוך כדי שיחה, הוא שאל אותי שאלה. אמר לי, אם מחבלים יוצאים לעשות פיגוע, איך עוצרים אותם? אני לא אמרתי, אני לא יודע איך עוצרים מחבלים, לא עבדתי בשבק, אז אני לא יודע. אז הוא אמר, יש יהודי עומד בשדה וצועק צעקה לקדוש ברוך הוא, המחבלים פתאום רואים טנקים בדרך. אז הוא אמר לי, הוא שתה כמה שניות והוא אמר לי, אבל אם הוא יצעק עוד צעקה אחת, יהיה להם גם תאונת עבודה והם יתפוצצו בדרך. וכל הכוח שלנו, זה אנחנו, דבר הראשון שאנחנו צריכים לדעת. אין כוחם של אלה, אלא בפיהם. על ידי שאנחנו מתחזקים בלימוד תורה, ובדיבורים, בתפילה לקדוש ברוך הוא, אז על ידי זה אנחנו יכולים להפוך, בכוח שלנו להפוך את כל העולם. ובזה עוד דבר אחד אנחנו רוצים להגיד. ידוע שיש את השלוש תפילות, שחרית, מנחה, ערבית. יש לנו תהילים ויש עוד ספרים של תפילות. אבל רבי נחמן מברסלב גילה לנו דבר מאוד גדול. הוא אמר, כמה גדול הכוח של האדם היהודי שמדבר מליבו ומנפשו עם הקדוש ברוך הוא. לא מהדברים המסודרים, מעבר לזה, לא לבטל חלילה את התפילות המסודרות, אלא להוסיף כמה דקות כל יום. אומר החפץ חיים, שימו למשהו, אז זה הלשון של החפץ חיים, אומר, אילו אדם היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא בארבע קירות ביתו, בתוך ארבע קירות ביתו, אומר החפץ חיים, כמה צרות, כמה איסורים וכמה דינים היה מבטל מעליו, אילו היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא בתוך ביתו. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא בדיבורים פשוטים, כל יהודי מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מיד אנחנו הופכים את כל העולמות, הכל מתהפך. זה נקודה ראשונה במהלך. עכשיו, יש עוד נקודה אחת שאנחנו גם צריכים להתחזק בה ולדעת. אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא ישרה בתוכנו, יתגלה אלינו, שנרגיש בלב את אהבת השם. כתוב בספרים, כל הספרים הקדושים אומרים, איך אנחנו זוכים להכין את עצמנו להיות כלים לקבל את אור השם? כתוב בספרים הקדושים שהתנאי היסודי ביותר, זה צריך לדעת, זה נקרא מידות טובות. יש מידות. ככל שאנחנו זוכים יותר להתחזק במידות טובות, כך אנחנו זוכים
ככה אנחנו זוכרים שאנחנו בעצמנו, הלב שלנו, יהיה בית מקדש ומשכן להשראת השכינה. וברגע אדם יכול להיות תלמיד חכם מאוד גדול, לעשות הרבה מצוות, זה דברים טובים, דברים גדולים. אבל ברגע שאין לאדם מידות טובות, אז צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא לא יכול לשכון בתוך האדם. מה זה נקרא מידות טובות? מה עם מידות טובות? הדבר, אחד הדברים הראשונים ביותר זה לדעת, יש שלוש מידות שאנחנו כל הזמן צריכים להילחם בהם. ברגע שהאדם מתחיל להילחם במידות האלה, כבר האדם מתחיל לעשות כלי, משכן, בית מקדש בתוכו. וזה גאווה, כעס וקנאה. אין לאדם היהודי אויב יותר גדול בתוכו מהגאווה, הכעס והקנאה. אם לכולנו יש את זה בלב, שלא נחשוב. אדם שמכיר את עצמו יודע, יש לי בלב גאווה, יש לי בלב קנאה ויש לי גם בלב כעס. זה כולנו, זה במקרה הטוב שזה בלב. זה, בדרך כלל זה גם לא נשאר רק בלב. הרבה פעמים זה יוצא מעבר, גם יוצא החוצה מעבר ללב. אבל כשאנחנו זוכים להתחיל לתקן את המידות, כשאנחנו זוכים לתקן את המידות, אז המידות זה כמו הקירות של בית המקדש. ענווה, רחמים, עין טובה, לימוד זכות, זה הקירות של בית המקדש של הלב שלנו. ככה אנחנו בונים את בית המקדש, הקדוש ברוך הוא יכול להשרות את השכינה. אם אדם ידע את כל התורה, כולה, מההתחלה לסוף ומהסוף להתחלה, אבל לא יהיה לו חס ושלום מידות טובות, הקדוש ברוך הוא לא שורה בתוכו. אין לו באמת קשר עם הקדוש ברוך הוא. כדי שהקדוש ברוך הוא ישרה בתוכנו, צריך את המידות טובות. לכן אנחנו צריכים לדעת, כעס, קנאה, הקפדה, זה גאווה, זה האויבים שלנו. מה לעשות? מה קורה אם יתעורר? אז אחד העצות שהצדיקים מלמדים אותנו, זה ללכת עם הדיבור הזה, להגיד לקדוש ברוך הוא, להתרגל להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את הגאווה, אני לא רוצה את הקנאה, אני לא רוצה את הכעס. ברגע שאדם מתרגל לדבר על זה עם הקדוש ברוך הוא, זה עצמו, הדיבור בעצמו, לאט לאט מתקן את האדם. זה משלב לשלב, זה מתקן את האדם. אם יש קצת זמן, היינו רוצים לספר איזשהו משל, סיפור, משל, קשור קצת לכל מה שדיברנו היום, אבל בכיוון קצת הסתכלות נוספת, לא הדבר. הסיפור הזה הוא נקרא משל סיני, או משל סיני עתיק, עתיק יומין המשל הזה, משנים קדמוניות. אני אספר לכם את המשל, אחר כך קצת נתבונן במשל הזה. מעשה היה במלך סין, ולמלך סין היה בת אחת, הייתה לו רק בת. הגיע הזמן של הבת, הגיע הזמן של החתונה. המלך של סין צריך לבחור חתן. עכשיו זה לא רק מי שמתאים להיות חתן של הבת שלו, אלא הוא גם צריך להיות המלך הבא של סין. זאת אומרת הוא צריך לבחור בחור מיוחד שמתאים לכל זה, זה לא פשוט. עכשיו אתה צריך לזכור שבסין יש בערך בין 400 ל-500 מיליון בחורים בגיל הזה. זה לך תבחר מ-400 מיליון בחורים, מי הבחור שמתאים להיות החתן והמלך הבא של סין. מלך סין לא ידע, מה אני אעשה? התלבט, התלבט, עד שבסוף עלה לו רעיון. הוא אמר, יש לי רעיון. אני אעשה תחרות, ומי שיזכה בתחרות, זה יהיה הסימן שהוא ראוי להיות המלך הבא של סין והחתן של הבת שלי. מה התחרות? והוא פרסם כבר. הוא פרסם מודעות, כל מי שרוצה לזכות אולי להיות החתן שלי, שלא חייבים, אבל מי שרוצה שיבוא, ישתתף בתחרות. מהי התחרות? אמר המלך של סין, אני נותן לכל בחור שמגיע עציץ ואדמה וסקית של זרעים של שושנים. זהו, זה מה שאני נותן. עציץ, אדמה וסקית זרעים של שושנים. אני נותן, מי שרוצה יבוא, ייקח את זה, וארבעה חודשים, לכל אחד יש ארבעה חודשים, נקבע יום מיועד, יום שזה מסתיים, כל אחד צריך לבוא ולהראות לי איזה שושנים הוא גידל בעציץ. ומי שיגדל את השושנים הכי יפות, הוא יהיה החתן שלי. טוב, לא באו 400 מיליון בחורים, אבל 100 מיליון הגיעו. הגיעו 100 מיליון בחורים, הוא הכין מספיק עציצים, מספיק זרעי, שקיות עם זרעים של שושנים.
באו, לקחו 100 מיליון בחורים, לקחו את העציצים. אבל הוא אמר להם, שני תנאים אני מתנה בתחרות הזאת. תנאי אחד, שמותר לכם לעבוד רק עם העציץ, עם הזרעים האלה ומים. כי אני לא רוצה עכשיו, תיסו להולנד, תביאו לי שושנים מיוחדות מהולנד. לא, אני רוצה לראות את העבודה שלכם. אני לא רוצה שתביאו לי גנן מומחה. אני רוצה שכל אחד, אני רוצה לראות את התוצאות של כל אחד ואחד. זה היה תנאי ראשון. תנאי שני, מי שלוקח, באותו יום שנקבע שמראים את העציצים, כולם חייבים לבוא. הצלחת, לא הצלחת, לא משנה. אתה חייב לבוא להראות את התוצאות שלך. אמרו הבחורים, טוב, 100 מיליון הסכימו, לקחו את העציצים, האדמה, זרעים של שושנים, התחילו לגדל בסין, התחילו לגדל את השושנים. עבר חודש, פתאום מתחילים לראות, סין מתמלאת, 100 מיליון עציצים. בסין התחילו לראות שושנים, צומחות. אחרי חודשיים, יש שם שושנים שלא נראה, אין לא ראתה זולתך. זה מבריאת העולם לא ראו כאלה שושנים. ככל שעובר הזמן, רואים יותר שושנים. כאלה, שושנים יפות כאלה, זה לא נראו, מעולם לא נראו כאלה שושנים. כל אחד מסר את הנפש על הגידול של השושנים. בסדר, עברו 4 חודשים, הגיע היום, המלך של סין אמר, תעשו לי בימה בכיסא, אני רוצה להיות השופט היחידי שמחליט איזה עציץ הכי יפה. מ-6 בבוקר עד 6 בערב, מזריחת החמה עד השקיעה, כמו עכשיו פה, מ-6 עד 6. התחילו נערות של בני אדם, בחורים צעירים, מחבקים את העציצים ובאים אל המלך. ואיזה שושנים ראו שם הכי יפות בעולם, אבל אנחנו פלא רואים, מלך סין לא מוצא חן בעיניו שום דבר. הוא את כולם, הוא מעביר, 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 לא בוחר אף אחד. כמה שהשושנים יותר יפות, המלך לא מרוצה. וכל היום הוא יושב ומחכה, הוא עדיין לא מצא חן בעיניו שום דבר. 5 ל-6, עוד 5 דקות מסתיים, פתאום מגיע בחור מסכן. הוא חיכה עד עכשיו, הוא אמר, אולי כבר יסגרו את התחרות, אני לא אצטרך לבוא. למה הוא מסכן? הוא בא עם הציץ ריק. אין שושנים, הוא לא יצטרך לגדל שושנים. שום דבר, אין לו בעציץ. הוא כך היה מדוכא, גם הוא, איזה בושה. תחשבו, בוא נחשוב לעצמנו, איזה בושה זה, כולם מסתובבים עם הציצים, עם השושנים הכי יפות בעולם, והוא בא עם הציץ ריק. איזה בושה. אז הוא השתדל להחביא את הציץ, להתחבא בפינה, זה. אבל מלך סין יושב על בימה, כל הזמן סורק. פתאום מלך סין קולט את הבחור הזה. איך שהמלך סין רואה את הבחור הזה? פתאום הוא קם על הרגליים, כולו מחייך, שמח, מהבוקר לא ראו אותו שמח. פתאום הוא שמח. המלך סין יורד מהבימה, רץ אל הבחור הזה, מחבק אותו, משלב לו יד ביד, מעלה אותו להבימה. ואומר לכולם, רבותיי, היה שם 200 מיליון איש. אומר להם, רבותיי, זה החתן שלי. וזה המלך הבא של סין. כולם אמרו, איך זה יכול להיות? מה זה הדבר הזה? איך יכול להיות כזה דבר? הכי כישלון, דווקא הוא הצליח? מה, איך זה קורה כזה דבר? אמר להם המלך, אני יודע שאתם תמהים. אתם, קשה לכם. על מה ולמה? אני רוצה להסביר לכם, אני רוצה לפתור לכם את החידה הזאת. אני רוצה להסביר לכם את החידה הזאת. אמר להם המלך של סין, תראו, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אתם חושבים שמי שיודע לגדל שושנים, זה סימן שהוא מתאים להיות מלך של סין? לכל היותר הייתי בוחר בו להיות גנן של הארמון. מה זה קשור בין לגדל שושנים לבין להיות המלך של סין? לכן אמר להם המלך, זה לא הייתה התחרות בכלל. התחרות הייתה אחרת לגמרי. מה הייתה התחרות? הוא אמר להם, עכשיו אני אגלה לכם את הסוד. נתתי לכם זרעים, ואמרתי לכם, תגדלו שושנים בזרעים האלה. הזרעים האלה לא היו זרעים של שושנים. זה היו זרעים עקרים לגמרי, לא יכולים לגדל שום דבר. כל מי שבא עם הציץ של שושנים, עבר על התנאים של התחרות, והלך לקחת מהחנות זרעים של שושנים. הבחור הזה, 4 חודשים סבל את הביזיונות כדי להיות אמיתי. כדי להיות איש אמת. לכן הוא מתאים להיות המלך של סין. זה המשל. מה זה הנמשל?
כל העולם הזה מלא חנויות עם זרעים של שושנים. אומרים לנו, בואו תיקחו זרעים של שושנים. בוא תעשה את ההצגה שאתה הכי חכם, אתה הכי מוצלח, אתה הכי ככה והכי ככה. אבל הבחור הזה זה דוד המלך, זה הסוד של הנשמה של דוד המלך. שכל ימי חייו היה לו אכפת דבר אחד. מה היה אכפת לו? השם, מה אתה רוצה ממני? לא מה אני רוצה, אני יודע מה אני רוצה, אני רוצה כבוד, אני רוצה תענוגים, אני רוצה הצלחה של העולם הזה. אבל יש נשמה שאומרת לקדוש ברוך הוא, תגלה לי מה אתה רוצה ממני, לא מה אני רוצה, אני רוצה את הבעלים של העולם הזה. זה נקרא מידת האמת. זה הבחור שזכה להיות המלך של סין. מה זה המלך של סין? מה זה מלך, מדינת סין, המלך של סין? משל סיני עתיק. זה משל מסיני, ממדבר סיני, מהר סיני. זה המשל של כל התורה. כדי לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לצעוק ולהילחם, צריך חברים, לדבר איתם, להתחזק ביחד. איך זוכים ללכת בדרך האמת? וצריך לדעת, עם כל הכבוד לכולם, אבל היום יש הרבה לבושים של הציצים של שושנים. יש הרבה לבושים. כדי שאדם יזכה לדעת איך באמת אני זוכה להגיע לנקודה האמיתית, אדם צריך חברים טובים, וצריך לצעוק ולבקש מהרבה מהקדוש ברוך הוא. השם, אורני השם דרכך, אהלך בעמיתך. השם, תראה לי אתה את הדרך. כי אני כל רגע טועה. כולנו, כל רגע אנחנו טועים. העולם הזה זה המבלבל הכי גדול בעולם. אדם מדבר עם חברים, מיד הוא כבר חושב, בתוכנו, זה, איך אני עושה רושם, איך אני נראה, הכי מוצלח, הכי חכם, הכי מצליח, הכל, איך אני עושה רושם. לאט לאט צריך ללמוד ולהבין איך אני זוכה לחשוב, איך אני עושה את רצון הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה ממני, לא מה אני רוצה. אני רוצה, אני אגיד לכם מה אני רוצה. אני מודה, אני עושה תשובה, אני אומר. אני רוצה כבוד, אני רוצה גאווה, אני רוצה הצלחה. אני רוצה שהכל יהיה בסדר. איתי, עם זה נקרא מידת השקר. מידת האמת זה שאדם בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, אבא, אורני השם דרכך, אהלך בעמיתך. דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא, השם תראה לי את האמת, תגלה לי מהי נקודת האמת. הקדוש ברוך הוא אמר לדוד המלך, אתה רוצה את האמת? אם אתה רוצה את האמת, אני אנסה אותך. אין סוף ניסיונות, אין סוף קשיים. כל הזמן מבזים אותו, רודפים אחריו, מרחיקים את דוד המלך. כל כך הרבה דברים עוברים עליו. אבל מה דוד המלך עושה? מה עושה? מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. ברחת, אתה בורח מאבשלום. אדם בורח, הוא רצה להרוג אותו. אבשלום, זה היה סכנה עצומה לדוד המלך. הוא המריד כמעט את כל עם ישראל כנגדו, רדף אחריו, הייתה סכנה. אדם בורח, הגמרא אומרת, מזמור? מה היה צריך להגיד? הגמרא אומרת, קינה, תגיד קינה, תבכה, מה אתה אומר מזמור? אבל דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, איפה שאני לא אהיה, אני תמיד אתחבר אליך באהבה ובשמחה. תרדוף אותי, תבזה אותי, תוריד אותי, תעלה אותי. אני מכל מצב, מכל מקום, אני אגיד לך מזמור. אני לא אבכה לפניך. אני אגיד לך שירות ותשבוכות מכל המעברים שעוברים עליי. לכן זכה דוד המלך להיות החתן של המלך, מלך המשיח. בגלל נקודת האמת שלו. ונקודת האמת שלו, של דוד המלך, הייתה מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום. אני לא בא לבכות לפניך, הקדוש ברוך הוא. אני בא לזמר לך. כי אם אתה גרמת לי לברוח עכשיו מאבשלום, כזה עת צרה, אז זה לטובתי. ואם זה לטובתי, אני אומר לך מזמור. כי כל מה שאתה עושה זה הכל לטובתי. דוד המלך ידע להפוך את כל הנפילות, את כל הביזיונות, את כל הירידות, למה הוא הפך? לחיבור עם הקדוש ברוך הוא, ולא לפירוד מהקדוש ברוך הוא. זה נקרא סוד נקודת האמת. נקודת האמת זה, עכשיו מישהו בא מבזה אותנו. אם אדם לא, אין לו את הנקודה של דוד המלך, עכשיו קיבלנו ביזיונות. בדרך כלל, מה קורה? לא הצלחנו במשהו, מבזים אותם. בדרך כלל, מה קורה? אני אגיד לכם מה קורה בדרך כלל. נכנסים למיטה, יומיים לא רוצים להכיר את העולם, במקרה הטוב. לא רוצים להכיר את העולם, אבל מישהו אמר לי, אני אמרתי לאשתי, לפני כמה זמן, אשתי, תשמעי, תעירי אותי שתשמעי את התקיעה של השופר של המשיח. לא רוצה להכיר את העולם. היום אנשים לא רוצים להכיר את העולם. העולם מלא כאלה ביזיונות.
זה הסוד של העבודה של המשיח, זה הנקודה של דוד המלך. מה זה? להפוך את כל מה שעובר עלינו, כל הניסיונות, כל הקשיים, כל ההתמודדויות, תמיד לחפש את הנקודה איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, לא איך להיפרד מהקדוש ברוך הוא, הפוך. מי רוצה שניפרד מהקדוש ברוך הוא? היצר הרע. היצר הרע בא ואומר, תשמע, תראה, תסתכל איך אתה נראה. מה, אתה אחד כמוך, אתה חושב שהקדוש ברוך הוא רוצה אחד כמוך? תסתכל על עצמך. תחשוב רגע, לך תדבר עם מישהו, תראה בכלל מישהו רוצה אותך. זה צורה של יהודי. תראה לו את כל המחשבות האלה, זה המחשבות של היצר הרע, שהוא מכניס בתוכנו, להיות היצר הרע מאוד מאוד אוהב יהודים. צריך לדעת, מאוד אוהב יהודים, אבל בתנאי אחד. שהיהודי מדוכא, עצוב ומיואש. ככל שאדם יותר עצוב ומיואש, ככה היצרה יותר אוהב אותו. ולכן הוא מכניס בנו את זה כל הזמן, מכניס בנו את הנקודה הזאת. וזה הסוד של דוד המלך. מזמור לדוד, בבורכו מפני אבשלום. הפך את היצרה הגדולה הזאת לשירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. עכשיו, קיבלת ביזיון, לא הצלחת, צריך לפתור, יש בעיות שצריך להתמודד איתן, אנחנו לא אומרים שלא. תתמודד, אבל לפני שאתה הולך להתמודד, אתה יודע מה אתה הולך לעשות? לך לאיזה מקום, פינה שקטה, אף אחד לא מפריע לך, תגיד לשם, השם, אני רוקד לכבודך, תודה רבה, השם. אתה ביזית אותי, לא הצלחתי, תודה רבה, זה הטובה הנצחית שלי. עוד 10 דקות תלך לפתור את הבעיה, אם אפשר תלך לפתור אותה. אם לא, תמשיך לרקוד. תהפוך את כל הצער, את כל היגון, את כל הכבדות, כי צריך לדעת, הנחש רוצה מהאדם, הזוהר הקדוש אומר, מה זה נקרא אחיזת הנחש בנו? אומר הזוהר הקדוש, עצבות, זה הולך, יש 3 דרגות בזה, צריך לדעת, זה יש, גם בזה יש דרגות. כבדות הלב, זה רק, מי שיש לו לב כבד, רק התחיל להתחבר עם היצרה. עצבות, זה התחברות יותר גבוהה, ייאוש, זכית לדבקות עם היצר הרע. זה ההתחברות השלמה עם היצר הרע. זה אשרי מי שזוכה למדרגות האלה. כמובן, חלילה, בהפוך אנחנו אומרים את זה. אנחנו צריכים להפוך את הכל, זה הסוד של המשל הסיני. העציץ ריק, אני לא מצליח בעולם הזה. אין לי הצלחות. אני לא בוכה מזה. אני לא נופל לייאוש. אני לא נופל לשקרים של העולם הזה. אלא אני הופך את כל המציאות לחיבור עם הקדוש ברוך הוא, לתפילה, לשירות, לתשבחות עם הקדוש ברוך הוא. היום, הזוהר הקדוש אומר שהגלות האחרונה, עיקר הגלות זה גלות הנפש. זה הצער שיש לאדם בנפש. ולכן, אתם יודעים, לפני 3 שנים הייתי בשיעור, ניגש אליי אחרי השיעור חסיד ברסלב, אומר לי, אתה יודע, אני פסיכיאטר. אחר כך התיידדנו, יש לו מכון לפסיכיאטריה בארץ, הוא מאוד בכיר בתחום הזה. אז הוא אמר לי, אני רוצה לספר לך משהו. אמר לי, אתה יודע, במדינת ישראל 60% משתמשים בתרופות הרגעה למיניהם. אם תיקח טבעי, הומופתי, כימי, 60%, זה היה לפני 3 שנים, היום זה כבר יותר. לפני 3 שנים השתמשו 60%. למה? אמרתי לו, למה כל כך הרבה? הוא אומר, כולם במתח. כולם לא מרגישים רגועים. אז יום אחד אמרתי את זה בשיעור, סיפרתי בשיעור, כמו שעכשיו, סיפרתי בשיעור, שמשהו סיפר לי, הידיד שלי. אז מישהו ניגש אליי אחרי השיעור, אמר לי, חייך ואמר לי, תראה, 60% משתמשים בתרופות הרגעה, עוד 30% מעשנים גרס, נשארו 10% שהם קצת שפוי היום בדור שלנו. זה, כל זה למה? על מה ולמה הדבר הזה? זה המתח בנפש. יש כל כך הרבה מתח בנפש, כבר הרבה מצוקות בנפש של האדם, שאנחנו לא יודעים איך להסתדר עם זה. וזה צריך לדעת, זה הצדיקים באים ומלמדים אותנו את הדרך הזאת להפוך את כל המציאות שלנו לדיבור עם הקדוש ברוך הוא, לחיבור עם הקדוש ברוך הוא. זה הניסיון בעצמו, שמהקשיים שאנחנו עוברים לא ניפול לעצבות, או זה תלוי, יש כאלה שנופלים לתאוות העולם הזה, יש כאלה שנופלים לייאוש ועצבות, כל מיני בחינות.
אבל צריך לדעת מה האמת. האמת, לקחת את כל זה להתחברות עם הקדוש ברוך הוא. איך מתחברים עם הקדוש ברוך הוא? על ידי התפילה, על ידי השמחה, על ידי שיש חברים ביחד שמחזקים אחד את השני. כי היום מאוד מאוד חשוב הנקודה הזאת, איש לרעהו יאמר חזק. ממש לחזק אחד את השני, שלפעמים שיש שני חברים, ביום ראשון זה בירידה, ביום שני זה בירידה, אז כל פעם מחזקים אחד את השני, ומעלים אחד את השני. כשהולכים בדרך הזאת, ברוך השם רואים את זה. האדם יכול באמת לעבור את כל המשברים האלה. מדוע? כי כל מה שעובר, אתם יודעים איפה הבירור האמיתי של זה? איפה הכל נמצא? רק בדעת שלנו. אם אנחנו יודעים להסתכל על זה בצורה נכונה, אנחנו יכולים לברר את הכל לטובה. הכל הנקודה היא, זה רק משקפיים. באיזה משקפיים אנחנו מסתכלים על הדברים? אם מסתכלים במשקפיים הנכונים על הדברים, אנחנו ממש יכולים להפוך את הכל הכל לטובה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים, בחסדים, בישועות גדולות.